מים. הכל השתנה, ששליט האש הכי טוב. רק האבטר שולט בארבעת האלמנטים יוכל להעמיס אותו. אבל שהעולם היה חזק לו יותר מכל, הוא נעלם. 30 שניות חלפו, והחל בעניינים נותנים את האבטר החדש. שמרגיל, שמאמן. אף על פי שיכולות להמשיך לו טובות, יש לו הרבה מה ללמוד לפני שיוכל להציל מישהו. אבל אני מאמינה שאני יכול להציל את העולם. פשוט מדהים! תראי, יש פה קרחון! Unbelievable! אבל אני הולך לחקור את הקרחון המיוחד הזה. שום דבר לא פשוט שיוצא לנו על עלמת אורן, כאילו מפחידה. טרח כמו ממש מלכי. יאללה בואי כמו. תן לי להיות גיבור, כפי שבעולם. מה זה? איפה אני? מה זה כל הפרטיות האלה? סליחה, הוא נדלק בעונת מעבר. ומי אתה בדיוק? מה זה? מה השעה? 12:30. ליתר דיוק 12:32 דקות ו42 שניות. שיט, מה? נשאר עוד 4.5 דקות עד ששליט האש עוז ריקה מהשנץ, ואני עוד לא שולט בכל היסודות. איפה אני עכשיו אמצא כשף אדמה? חזיז! מי שאתה כשפת אדמה? כן, מי? אבל בטוחה שאני מסוגלת ללמד אותי בזמן שנשאר? בטח, זה פשוט מאוד. כך, אני נפעם! אולי תצטרפי לנו למסע? לא, עכשיו אנחנו חברת בומר איינג! ומי אתה, חתיך? עוף מפה! אני צוקו, הבן של שליט האש. אתם באמת חושבים שתצליחו להביא את אבא שלי? טוב, אתם חזקים מדי בשבילי. ניצחתם, רק אל תפגעו בי, אני השפחה שלכם. אוקיי, שפחה, תלמדי אותי כשפות אש. אתה בטוח שאתה מוכן לכוח שכזה? כוח שכזה הוא אומר לי. אתה אולי לא יודע, אבל אתה מדבר עם אלוף מטוס מסוגל, קשרת בינוני. איזה יובה. תתכונן. תקריק אותו. אתה השן העצמי שלך. תתחיל לנשום אותו. לעולם של כל מחיר. וואו, זה היה מגניב. אתה יודע? יחסית לשפחה אתה דווקא בסדר. אתה לא רואה איך זה גם. שיט, מה השעה? 12:35. זית כריסטופר, נשאר רק עוד 30 שניות עד ששליט האש מתעורר. חייבים לעוף. אפה, יפ, מור! אחרי, צמד לבוא את הקניות שלי. עוף מפה מרובע. אז, כבר הגיעה השעה לחסל את הטמבל הקרח. אני בחיים לא אתן לך להשתלט על העולם, חתיכת מנוול. אני אולי נראה כמו ילד בגן, אבל אתה באמת חושב שיש לך סיכוי מולי? בטח שכן. אני הרי האבטר. עכשיו שאנחנו מכירים כבר מספיק זמן, אני יכולה להיות לך לצד הכי גדול שלי. בעצם שתי סודות. אני כשפית מים האחרונה בעולם, וזה לא מה שנראה לך. אין באמת כשפות מים.
קח, תשים את אלה מתחת לשרוול. ועוד משהו, אני מאוהבת בך. וואי, תודה רבה על ה... רגע, מה? מאוהבת בי? מה, לא יודעת שאני עם צוקו? בבקשה, תפגעו בי, אני נכנע. ריבנג'! עשינו את זה, הצלנו את העולם.